שלום לכולם, חג שמח. והאמת שעכשיו אני רוצה לדבר איתכם על פייק ניוז. מכירים פייק ניוז? אז בואו נדבר על פייק אינסטגרם, תמונה מזויפת. וכשאני מדבר על תמונה מזויפת, אני רוצה לדבר איתכם רגע על דמות שאתם מכירים כולכם, בנימין זאב הרצל. והרצל שנלחם להקים מדינה ליהודים, כמו שאנחנו מכירים, הרצל הולך לפגוש את ראשי העולם ולבקש מהם אישור להקים מדינה ליהודים. הוא מגיע לקיסר וילהלם השני, הדמות הכי חשובה בעולם של אז, ואומר לו, תעזור לי להקים מדינה ליהודים. אבל הרצל יודע שאם לא צילמתי וזה לא היה מחר בכותרת בעיתון, כאילו לא קרה. והרצל פוגש במקווה ישראל כאן בארץ את הקיסר, והנה התמונה שלנו של הרצל פוגש את הקיסר וילהלם השני. הבעיה היא שהתמונה הזאת פייק ניוז, מזויפת לחלוטין, זה פוטושופ. אז קראו לזה פוטומונטאז'. למה? כי העוזר של הרצל, וולפסון, שבא לצלם אותו, מגיע עם המצלמה, שלוש רגליים והסדין השחור והיאה הזה שעושה פפפ כזה, המצלמות של אז, והוא בא לצלם. הרצל קיסר, הרצל קיסר, ומרוב התרגשות, וולפסון זז. והתמונה שיוצאת לו, לא נעים לומר, זה התמונה הזאת. מה רואים כאן? הנה הקיסר על הסוס הלבן, שהורידו לו את הראש. והנה הרגל השמאלית של הרצל. את זה אי אפשר לשים בעיתונים, אפילו לא במדורי רכילות, לא נעים. מה עושים? לוקחים את הרצל לגג בית ספר ביפו, ואומרים לו, הרצל, תעשה פה זאת למצלמה. ומצלמים את הרצל על הגג של בית הספר. הנה הרצל בדיוק, לא לזוז, בוא ננסה עוד זווית. יפה, הרצל, מעולה. ואחרי שצילמנו, לוקחים את הרצל, גוזרים אותו מהתמונה, גוזרים את הקיסר מהסוס בלי הראש, מדביקים אותו על הסוס השחור שמאחורה, את הרצל מדביקים לידו, והנה הרצל פוגש את הקיסר. פייק ניוז לחלוטין, פוטומונטאז'. אבל הרצל שפוגש שם את הקיסר רוצה עוד פגישה. לאן הקיסר מגיע? הקיסר נוסע לירושלים, רחוב הנביאים, לא רחוק מכאן, מחנה האוהלים של הקיסר. הרצל אחריו לירושלים, אבל להרצל, לקיסר, כרכרות וסוסים וכו', הרצל מגיע ברכבת. והרכבת ארוכה ואיטית. יום שישי, הרצל מגיע אל מתחם התחנה של היום, אז תחנת הרכבת, בליל שבת. שבת כבר נכנסה. הוא רוצה מונית לנסוע למלון, אבל אין מוניות. שבת. והרצל, שגם חוטף חום בנסיעה, 39 מעלות. אנשים אומרים לו, הרצל, 39 מעלות? לך לבידוד, שים מסכה ואלכוג'ל שלא תדביק אותנו. והרצל מגיע לשם למתחם, למתחם התחנה, אין מוניות, והוא הולך ברגל, קודח מחום, עם כל החליפה של המאה ה-19 של הטוקסידו וחם. לאן הוא הולך? לבית המלון המפואר בירושלים. ברוכים הבאים למלון קמיניץ. אליעזר ליפמן קמיניץ מקים בית הכנסת אורחים, קטן, בעיר העתיקה ליד שער יפו. אבל המקום גדל, והוא עובר לכאן, למקום הזה. וכאן הוא מקים את בית המלון שלו, מלון קמיניץ. והמלון הזה, בואו נגיד, המלון המפואר ביותר, כאן, איפה שאנחנו נמצאים, יש כיכר לעגלות שנוסעות, שאטלים שהולכים להביא את אורחי המלון מהמקומות שלהם למלון עצמו. הנה מלון קמיניץ, כמו שהוא היה נראה אז, ככה נראה מלון קמיניץ. והמלון הזה, רבותיי, בית הכנסת אורחים, קמיניץ, אם אתם רוצים, הנה הפרסומות, הנה הפרסומות של המלון, עומד על דרך יפו, במקום גבוה ונעים. בבית המלון הזה חדרים מרווחים ומפוארים, מאכלים טובים וערבים, מרחץ וגן גדול לטיול, ומרכבות מיוחדות להוליך את האורחים למחוז חפצם. רבותיי, לא סתם, אמבטיה בחדרים, במאה ה-19,
פסנתר כנף שמנגן, והרצל מגיע לכאן, אם תרצו, כל עמי ומי מגיעים להתארח במלון הזה, בוודאי אתם מכירים את הבחורצ'יק הזה, עם המעיל פרווה לבן, קוראים לו הברון אדמונד דה רוטשילד, שמגיע לכאן, בכניסה למלון, והרצל רוצה להתארח כאן, אבל החדרים נגמרו, כי המשלחת של הקיסר לקחה את הכל, ולכן הרצל את הלילה הראשון מבלה כאן, הלילה הראשון שלו בירושלים, כאן באיזה גומחה קטנה, ואז יבינו שזה לא לעניין, ויקחו אותו לבית שטרן, משפחת שטרן בממילה, שם הוא מתארח את שער ביקור שלו בירושלים, אבל אני חייב להגיד לכם מילה אחרונה. הרצל, כשהוא יבין שמהקיסר וכל ראשי העולם לא יצא לו כלום, אוסף את כל הארגונים הציוניים לקונגרס בבאזל. ושם, 1897, הוא יגיד משפט. אתם מכירים אותו. אם תרצו, אין זו אגדה. אבל הוא אומר עוד משפט. אני לא יודע אם בעוד 5 או 10 שנים, אבל בוודאי עוד 50 שנה תקום מדינה ליהודים. והרצל טעה. 50 שנה אחר כך, 1947, לא קמה מדינה ליהודים. 51 שנה אחר כך, 48, תקום מדינת ישראל.